שלום לכולם, שמי אורי זך, אני מוזיקאי פעיל ב-20 השנים האחרונות. עיקר ההתמקצעות שלי היא בתחום ההפקה המוזיקלית באולפן, גם המסחרי וגם באולפן הביתי. אתם תלמדו קורסים חשובים כמו מידי, תכנות פלייבק, יצירת סאונדים, עבודה באולפן הביתי, סינכרוניזציה, עבודה מול תמונה, וכמובן, התנסות בפועל של הקלטות ויצירה בפועל באולפן. אני מזמין אתכם לבוא אלינו ולהירשם למסלול ולהצטרף לבוגרים שלנו שכבר עכשיו עובדים בתעשייה ומבינים שבעצם אפשר להתייחס למוזיקה כאל מקצוע לחיים ולא רק כתחביב. בואו, אנחנו מחכים לכם.